אחרי 15 חודשים ששהינו בגטו טרזין, הוכנסנו לטרנספורט שלא ידענו את יעדו, את מקום אשר אליו אנחנו נשלחים. מה שידענו רק ששולחים את היהודים למזרח. מזרח פרושו של הדבר, פולין ומזרחה ממנה. מה עושים שם עם יהודים? לא ידענו, אבל זה היה משהו מאיים, ששולחים יהודים למזרח. הקרונות שלתוכן הוכנסנו לא היו קרונות שמעבירים בהם בני אדם, עם חלונות וספסלים או משהו דומה לזה, זה היו קרונות שדרך כלל בחוץ לארץ משתמשים בשביל העברת בקר. ונדחסנו לתוך קרון כזה, אני לא רוצה להגיד בדיוק, אם היינו 70 או 80, הקרונות סך הכל הם לא גדולים, ואי אפשר היה, נגיד, למתוח את הרגליים או לשכב בלילה, משהו כזה בלתי אפשרי, אחד ישב בתוך השני, למעשה היינו שרויים כמעט כל הזמן בחושך, מכיוון שהאור שחדר לתוך הקרונות האלו היו רק אשנבים שהיו צמודים לתקרה של הקרונות האלו. עלינו לרכבת ביום חמישי בערב, כעבור 24 שעות, ליל שבת, השבת נכנסה. אנחנו יושבים בתוך החושך, אחד בתוך השני. האוכל שקיבלנו לדרך היו סך הכל כמה פרוסות לחם. וקצת מים, זה מה שהיה. אז עכשיו אני זוכר שכשנכנסה שבת, אז התפללנו, כל אחד מי שהתפלל, אבל אז אני זוכר, כשסיימנו את התפילה, אז אבא, זכרון לברכה, הוציא מכיסו פרוסת לחם. הוא עשה קידוש על הפרוסת לחם. ואם אני היום מתבונן באמונה הזאת של אבא, שגם בשעה כזאת הוא מסוגל להגיד, שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, ואנחנו מקדשים את השבת, מה שאין להם, סימן שאין דבר בעולם שיכול להרוס את האמונה הזאת, שאנחנו מאמינים באמונה שלמה, יהיה מה שיהיה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא מנהל אותו, ועושה בו מה שהוא רוצה, זה מוצא חן בינינו, זה לא מוצא חן בינינו, זאת שאלה אחרת בכלל, אבל זה, אם זה לא מוצא חן בינינו, זה לא משנה את העובדה, כי כמו שאבא, לפעמים הוא מנטף, הוא מנשק, לפעמים הוא גם יודע להשתמש באמצעים אחרים. אבל אי אפשר לברוח מאבא. אבא שלך נשאר אבא אפילו אם לא מצליחים ביניך. והנה, כאן למדתי את הדבר הזה בתור ילד שטרם עלו עוד 16 שנה, למרות החושך והצרה הנוראה הזאת שאנחנו עכשיו שרויים בה, שאנחנו לא יודעים מה יהיה עוד מעט איתנו, הנה אבא אומר, מודה לקדוש ברוך הוא שאנחנו שלו. אנחנו בנים שלך, כן יודעים למה שאתה מרביץ, לא יודעים למה שאתה מרביץ, אנחנו שלך ואנחנו מברכים אותך. ככה הוא עשה באותו לילה, ולא רק שהוא עשה קידוש על הלחם, לפי ההלכה אומרת שאי אפשר לעשות קידוש בלי סעודה. אם אין לך במה מה לאכול, אין קידוש. צריך להיות צמוד הקידוש לסעודה. ואז הוא לקח את פרוסת לחם הזאת, עשה ממנה שלוש חתיכות, וכל אחד קיבל חתיכת לחם. זאת הייתה סעודת שבת שלנו. אני חונכתי בבית שחינכו אותי למצוות. אספר לכם סיפור, באמת לפעמים רואים איזה גבורה, לא גבורה, אם אתה יכול לקיים את המצוות, אתה מקיים אותם, אתה לא יכול, אז אתה אנוס. אנשים שהם באונס, מצב שכזה, אז הם פטורים. היה יהודי אחד באושוויץ, שעבדתי אותו באותה קבוצת עבודה, שהיה לו זוג תפילין. עכשיו, אנחנו עבדנו אז בקבוצה, זאת הייתה חווה חקלאית, על יד אושוויץ, קראו את זה פלאבי. ושם היו אורבות סוסים. אנחנו היינו קבוצה של 100 אנשים, ואני חושב שאני את הצעיר שבהם, ואני הייתי עגלון. הייתה לי עגלה וסוסים, הייתי צריך לטפל בהם. נער, בן 16 וחצי, אני בבית לא ראיתי לא מה זה עגלה, מה זה סוסים. אני בא מעיר פראג, ואבא שלי היה רב,
מילאי תפקידים, לא של עגלון מבסוסים. שם לא שאלו אותך, אתה עגלון מבסוסים, אתה, זה עבודה שלך. וידעתי שהיהודי הזה יהיה זוג תפילין, אבל אנחנו היינו צריכים לקום 4 לפנות בוקר, וזה היה בתקופת החורף, חצי לילה, ובחורף, קר, וכל מה שמתלווה לזה. ואסור להניח תפילין בלילה, אז הוא החזיק את התפילין במקום עבודה. טוב, אני ידעתי שיש לו תפילין, אז הייתי ככה משתמט מהעבודה שלי, וניגשתי אליו, הוא נתן לי את הזוג תפילין, שולחן להניח תפילין, לקרוא קריאת שמע או להתפלל כמה שאפשר. אבל איפה מניחים תפילין? אנחנו שם מוקפים על ידי הגרמנים, ואין דבר כזה, מה, להתפלל, להניח תפילין, זה. לא בא בחשבון. אז תתפלו עליי לשמוע, אבל אני בצמר, עובדה שהייתה לפני העורבה הזאת, היה הרימה של קש. הביאו תערובת, מה שנקרא, בשביל הסוסים. זה היה תפקידנו, להביא את זה ולהכיל אותם, לטפל בהם, כל מה שקשור עם זה, לא רק נמצוע איתם. אז נכנסתי לתוך הרימה הזאת, שלא ראו אותי מבחוץ, כי הייתי בתוך הרימה של קש, ובתוך הרימה הייתי מניח תפילים ומתפלל. אף אחד לא ראה אותי בחוץ. פעם אחת לא הייתי זהיר, ובתוך העורבה, בתוך החווה הזאת, היה צריף אחד, נקרא בית מלאכה. היו שם עובדים תיקונים, כל מיני דברים, כמו שרגיל להיות, כל מיני דברים עושים שם. נכנסתי לתוך וראיתי שאין שם רק אנשים שלנו, אף גרמני לא נמצא שם. אמרתי, אני יכול פה להיכנס. נמדתי בפינה, שמתי מצנפת על ראשי, כי זה אסור, זה אחד הדברים שאסור לשים מצנפת על הראש, כשאתה נכנס מקום מקורה. ושמתי את מצנפת על ראשי, והנחתי תפילים, ואמרתי עם הפנים אל הקיר, והתפללתי. והיה שם רעש, פתאום אני שומע, שקט. מה פתאום שקט? אני מסובב את ראשי, ואני רואה במרחק, אני יודע אולי, נגיד 5 מטר, לא יותר מזה, אני רואה 3 קצינים של האס-אס. עברו מאחורי הגב שלי והלכו ככה, ואני עומד ככה. ואני עומד ועוברים מאחוריי, היה מספיק שאחד מהם רק יתה את ראשו, אל תשאלו מה שהיה קורה לי. אילו, כמה עבירות עשיתי באותו רגע, כן? קודם כל נכנס אס-אס, אתה צריך לעמוד כמו פסל. ‫אם מצנפת על ראשך, ‫בחוב גם כשאתה רואה אותו, ‫אתה חייב מיד להסיר מצנפת ‫לעמוד כמו פסל לפניו. ‫חוץ מזה, להתפלל? ‫מה זה להתפלל? ‫אבל כולם באמצע עבודה, ‫זה נקרא שהוא מחבל ‫במאמץ המלחמתי, כך קראו את זה. ‫זאת היא עבירה החמורה ביותר ‫שאפשר לעשות, ‫לחבל במאמץ המלחמתי, ‫זה אחת דינו, אין, ‫לא עושים משפט עם אדם כזה. טוב, אז אני אומר רק, היה מטה את ראשו, מה היה קורה? והנה, הקדוש ברוך הוא עשה לי נס גדול, ועברו מאחריי, אף אחד לא ראה אותי. אני חושב שהשעה הקשה ביותר עבורי, הייתה כשהגענו למאוטהאוזן. כשהגענו נצרה רכבת וראינו שלט מאוטהאוזן. זה כבר נתן לנו צמרמורת, כי עוד זכרנו מהבית, עוד אני חושב שבאוסטריה, שהיא סופחה לגרמניה עוד בשנת 38, יש מחנה ריכוז ששמעו מאוטהאוזן, ושם מחסלים את היהודים תוך 3 ימים. טוב, על כל פנים, אנחנו מגיעים למאוטהאוזן, מובילים אותנו חצי שעה בדרך, ואני רואה מרחוק איזו גבעה מוקפת על ידי חומה גבוהה, מעליה גדרי תיל, ובכל פינה יש מכונות ירייה, מוכוונות לכל עבר, ואז מעמידים אותנו לפני הקרמטוריום, אז באותו רגע עכשיו זהו זה. אנחנו עברנו מה שעברנו, בשביל מה הביאו אותנו למשל? קרמטוריום. ואני חושב שאז חשתי את הסכנה, כמו שאומרים, ראית את המוות לפני עיניי. זה הסוף, עד כאן. כשאדם נמצא במצוקה, כל אחד יש בתוכו כוחות שהוא לא ידע אפילו שהם קיימים בו.
פתאום הוא מגלה את כוחות אדירים שהיו רדומים בתוך תוכו של האדם. ואז אני זוכר, אני מתפלל. התפללתי לפני הקדוש ברוך הוא שיוציא אותי מהתום הזה, מתוך התופת הזאת. ולא רק זאת שיוציא אותי, שיביא אותי לארץ ישראל. ושאני אזכה לראות שם את אחי, שהוא היה האחרון של המשפחה שנותר בחיים. זאת הייתה התפילה באותה שעה, אני יודע כמה זמן היא לקחה, ואז אמרתי גם, הקדוש ברוך הוא, תשמע, אם אתה תעשה לי את זה, אני אקדיש את כל החיים שלי לעבודת השם וללמוד התורה. זה מה שאמרתי באותה שעה. קיבלתי על עצמי שאני רוצה כל החיים שלי ללמוד תורה, ללמוד, ללמד, למלא את התפקיד הזה, שזה מה שאני רוצה לעשות. כאילו, אני יודע, כעוד תודה, הוקרה, לא יודע מה, אבל זה מה שהרגשתי באותה שעה וזה אמרתי. והשתדלתי.